נציב יום, דוד בן יהודי, תזכה ליראת שמיים, הצלחה בכל, ישמר הוא משפחתו וכל עם ישראל מהטילים. אנחנו ממשיכים בשיעורים, שיעורי הצלה על ידי ביטחון בשם בלבד, חלק ח'. סיפר הגאון רבי אברהם יפן על הדרגות שהגיע חותנו הסבא מנובהרדוק על ידי עבודתו במידת הביטחון. הוא היה ממש חומה. המעשה היה במלחמת העולם הראשונה. באמצע הקידוש נפלו פצצות. כל בני הבית נפלו על הרצפה. מצאו מחסה מתחת לשולחן. ואפילו נפלה פצצה שהרעידה את כל הבית ונפל הטיח. וכולם היו בפחד אמיתי. אחר כמה דקות חזר השקט, החלו לצאת מתחת לשולחן, ומחזה מדהים נגלה לעיניהם. הסבא עומד, וכוס הקידוש עדיין בידו, ולא נפלה אפילו טיפת יין. לכן צעקתי קודם. לגבהים כאלה הגיע בגודל ביטחונו. מה זה נוגע לו? מה שיש פצצות ומה שנופל. את מי זה מעניין? הסבא הקדוש מסלונים, זכותו תגן עלינו אמן, מבאר את הפסוק והאמין באדוני ויחשביה לו לצדקה. הקדוש ברוך הוא טוב ומיטיב, ברצונו להיטיב. פעמים הקדוש ברוך הוא רוצה לתת ליהודי טוב, והטוב כבר מוכן עבור היהודי, ולמה הוא לא מקבל אותו עדיין? כי אין לו כלי לקבל את הטוב. צריך להכין כלי לקבל את הטוב. מה זה הכלי? חיזוק באמונה וביטחון בשם יתברך. בזה הוא מכין כלי לקבל את החסד. ככה היה אצל אברהם אבינו. הקדוש ברוך הוא הבטיח לו בבשורה על הולדת בנו. והברכה הייתה מוכנה עבורו. אלא שהיה צריך להכין כלי להמשיך את הברכה אליו. ועל ידי שהאמין באדוני, כתוב והאמין באדוני, אז הוא הכין את הכלי. ועל זה נאמר ויחשביה לו צדקה. הקדוש ברוך הוא החשיב לו את זה צדקה. למה? אברהם עשה חסד כביכול עם הקדוש ברוך הוא שאפשר לו להיטיב לו. השם רוצה להיטיב, אבל הוא לא יכול להיטיב אם אין כלי לקבל. בזה שאברהם הכין את הכלי על ידי שהאמין בשם, החשיב לו את זה צדקה שאפשר לו לתת לו את הטובה. כי כל זמן שלא הכין את הכלי, אפשר לתת לו את החסד. מה, תשפוך את זה וזהו ולא יהיה. צריך כלי. מה זה הכלי? אמונה וביטחון. כמו שיש חיוב להתעסק באמונה, כך יש חיוב להתעסק בביטחון. כתב החזון איש באמונה וביטחון, פרק ב' י"ב. ולהאמור, אמונה וביטחון אחת היא. רק האמונה היא המבט הכללי של בעליה. בעל האמונה הוא מביט במבט כללי. דהיינו להסתכל על כל מה שקורה בבריאה במשקפיים של אמונה בשם. אין מקרים.
והביטחון זה המבט של המאמין על עצמו. אמונה זה מבט כללי על כל הבריאה, מה שקורה, וביטחון זה מבט על עצמו. מבט של המאמין על עצמו. כיצד הוא חד שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותו בכל צעד ושעד. ומהי מידת הביטחון הנכונה? טעות נושנת נתאזרחה במושג ביטחון. קודם כל הוא מתקן אותנו ומודיע לנו שהוא יודע שנתאזרחה אצלנו טעות נושנת. מה הטעות? והוא שחובה להאמין כי בטח יהיה טוב. זה טעות. ואם מסתפק וחושש על היפוך הטוב, הוא מחוסר ביטחון. ואם בן אדם יש לו ספק, או שהוא חושב שלא יהיה כל כך טוב, זה נקרא מחוסר ביטחון. כל זה טעות נושנת שנתאזרחה במושג ביטחון. אומר, ואין הוראה זו בביטחון נכונה. זה לא נכון ככה לחשוב. אבל עניין הביטחון הוא האמון שאין מקרה בעולם. בכל הנעשה תחת השמש, הכל בהכרזה מאיתו יתברך. ההכרה שהכל מושגח מאת השם יתברך, ומנוהל על ידו, זו מעלת הביטחון. אף אחד לא יתחייב לך שמה שאתה בוטח באמת יתקיים. יש גם גזרות שהן לפי חשבונות. אז נכון שמי שבוטח ואין גזרות יכול למשוך את הביטחון אליו, כמו שאומרים, מה שהוא ימין ובטח, כמו בישראל סלנטר עם שעון הזהב. אבל אם יש גזרות שהן מחויבות, מה לעשות? אמנם אפשר להפוך גם גזרות בביטחון, אבל לא כל גזרה, כי יש גזרות בדם, לא ביתית. מה לעשות? אז בעלי שור, אומר הרב וולבה, מהו עניין הביטחון? עניין הביטחון אינו שהקדוש ברוך הוא יביא רק טוב על האדם, אלא כל מה שיבוא יקבל באמונה, שזה הכי טוב בשבילו באותה שעה. אבל התקווה היא תולדת הביטחון. אדם בעל ביטחון הוא מקווה, יש לו קיווי. מה הוא מקווה? שהקדוש ברוך הוא כל יכול ורב להושיע, גם כשחרב חדה מונחת על צוואר האדם. זה כן. יכול לקוות, מכוח הביטחון, וזה יכול להועיל. במקרים מסוימים, לא. במקרים רבים, כן. כתב בספר חרדים, פרק ל"ה, מצוות עשה מדברי קבלה, התלויות בלב. בסעיף כ"ה, ציוו לומר אדם בליבו על כל ההווה, גם זו לטובה. כל מה שהווה עם האדם הוא צריך להגיד גם זו לטובה. ולא רק זה, אלא צריך גם לשמוח. ולא רק זה, אלא גם לא לדחוק את השעה. שנאמר בברכות סמך, אמר רב משום רבי מאיר, וכן תנא משמי דרבי עקיבא, לעולם יהא אדם רגיל לומר, כל דעביד רחמנא לטב עביד. וכך לשון השולחן ערוך, אור החיים סימן רש למד, סעיף ה',
והעניין שיאמר בליבו, מה זה יאמר בליבו? הכוונה שיסכים בליבו על דבר זה. כל דעביד רחמנא לתעביד. זהו, זה ההלכה. עיקר הביטחון הוא שיבטח בשם השם, שכל דעבדי מן שמיא לטב, וכמה שמיא גליה דתבלה. וגלוי בשמיים הכל, שזה הכל לטובתו, כי האדם רואה לעיניים, אבל בעינא דלא שפיר חזה. הוא לא רואה בעין נכונה. הוא אומר לרע טוב ולטוב רע, אבל השם יודע מה הוא טוב לו לעבודת השם יתברך שמו, ומה טוב לו לתיקון נפש רוח ונשמה, ולכן יתרצה בכל הבא עליו, ויקבל הכל בשמחה וטוב לבב, בהיותו בטוח שאין דבר רע יורד מן השמיים, ורק טוב. ולכן ישליך על השם יהבו, ואליו יהיה נושא את נפשו. ויאמין באמונה שלמה שהכל בידי שמיים, בכל אשר יחפוץ האלוהים יעשה לטובתו, ואין מידו מציל, ואין מעצור לשם להושיע בין רב למעט, והוא הנותן כוח לעשות חיים. ושלמות מידת הביטחון, שלא יקפיד על שום אדם. יאמין באמונה שלמה שכולם שלוחי דרחמנא נינהו. כולם שלוחים מאת הקדוש ברוך הוא. והרבה שלוחים למקום, אם לטוב ואם למוטב. מגלגלים זכות על ידי זכאי, וחובה על ידי חייב. ואם יעמדו כל העולם בכף מאזניים להרע, או להיטיב לו, כחוט השערה, וגזירת המקום בכף שנייה, מכריעה את כולם. כל העולם יבואו לעזור לך וכו', ויש גזירה בצד השני של השמיים, לא יעזור שום דבר. אנחנו עומדים בדרך למלחמת העולם השלישית, יש אומרים שזה כבר השלישית, והסינים החליטו להעביר לפה 6 אוניות מלחמה, כי הם מבינים שהאמריקאים מביאים לפה, וזה מלחמה בין הגושים עכשיו, מערב רוסיה, סין, איראן, צפון קוריאה וכל החבר'ה הרעים. לא שאלה טובים, כן, אבל הם מגדירים את עצמם טובים והם מגדירים אותם רעים, ובדיוק הפוך, והם מגדירים אותם השטן הגדול ואותנו השטן הקטן, בקיצור. זה בדרך. ויהיה בררם דררם דגדם דגדם. אז זה הזמן להתחזק באמונה, בביטחון, ולקוות לשם שיעשה להם דוצים, שהם ירגו אחד את השני, כמו שהיה כבר במלחמות השם בעבר, ואין בעיה לקדוש ברוך הוא לעשות, אפילו כל העולם יבואו לעשות כך וכך. אם יש גזירת שמיים, זה מה שקורה. עיקר ירידתנו לעולם זה לעמוד בניסיונות, ובהם אנחנו משיגים את השלמות. כשאדם באמונה שלמה בשם יתברך, אז הניסיונות זה לא נחשב בכלל. והוא עולה לגדולה ומתקן את עצמו, כמו שמצינו אצל אברהם אבינו עליו השלום, שהיה ראש המאמינים, שעבר 10 ניסיונות, ולא הרהר אחר מידותיו של הקדוש ברוך הוא, וקיבל הכל באהבה. הקדוש ברוך הוא אמר לו להתהלך לאורכה ולרוחבה של הארץ, כי הוא נותן לו אותה. אחר כך הוא צריך לקבור את אשתו, אז הוא צריך לקנות את זה בכסף. הארץ שלו, הוא צריך לקנות בכסף. הוא אומר לו, ביצחק יקרא לך זרע. אחר כך אומר לו, עליהו לעולם. הוא לא הרהר. איך זה יכול להיות?
הרי קופץ לנו כל מיני מחשבות, לא? קופץ. לא קופץ אצלו כלום. מה שהשם אומר על המקום. ולעיקונצים. מקבל הכל בלי שום הרהורים. שום הרהורים. לא הרהר אחר מידותיי, ככה אמר הקדוש ברוך הוא משה רבנו. איפה אתה ואיפה אברהם? איפה אבות? לא הרהרו אחר מידותיי. אתה אומר לי, למה הרעות לעם הזה? והצל לא הצלת? איפה אתה ואיפה? לא הרהרו אחר מידותיי. יא בבא. ראש המאמינים עבר 10 ניסיונות ולא הרהר וקיבל הכל באהבה. לכן כל הניסיונות שעוברים על יהודי הם באמונה לנסותך לדעת את אשר בלבבך. ניסיונות באים לבדוק מה קורה אצלנו בלב. כל ניסיונות החיים שיהודי עובר הם לבדוק בהירות אמונתו שהבורא הוא המנהיג לכל הברואים והוא לבדו עשה, עושה ויעשה לכל המעשים והוא יודע כל מעשה בני אדם וכל מחשבותיו. כמו שאומר הרמו בתחילת השולחן ערוך, שישים האדם אל ליבו שהמלך הגדול מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא עומד עליו ורואה מעשיו, מיד מגיע ליראה. וכאשר האדם מגיע לאמונה, הרי הוא מתגבר על הניסיונות. בכלל בהירות האמונה היא גם האמונה שאין הקדוש ברוך הוא בא בטרוניה עם בריאותיו. שבמהלך ניסיונות החיים יש אשר נדמה ליהודי שאינו מסוגל להתגבר, וזה למעלה מכוחותיו. צריך שתהיה לו אמונה שאין הקדוש ברוך הוא נותן לאדם ניסיון שאינו יכול לעמוד בו. אין דבר כזה שבן אדם לא יכול לעמוד בניסיונות. אם מביאים לך ניסיון, אתה יכול לעמוד. הקדוש ברוך הוא לא בא בטרוניה עם בריאותו. הוא לא יגיד לי ילד תרים 500 קילו אם לא אני אעניש אותך. אין דבר כזה. אבל אם הוא אמר לו 5 קילו, אז הוא יכול 5 קילו. הוא חושב רק 4. שם אומר, אתה יכול גם 5. תתאמץ. כל ניסיון שבא על האדם, הוא יכול לעמוד. חשיבות עבודת הביטחון, שזה יסוד של התורה, מקיפה את כל חיי האדם. אם אנחנו לפני הכרעה חשובה, למשל, איפה ללמוד, או במה לעבוד, צריכים להתפלל לשם יתברך ולבטוח שהוא ינחה אותנו בעצה טובה. ושייתן אותנו לחן בעיני אנשים שבידם ההחלטה והאפשרות למלא מבוקשנו. אבל פה עבודת הביטחון היא פשוטה. אבל בדברים יותר פעוטים, נגיד אתה הולך לקנות בחנות חפץ, או אתה הולך לאכול ארוחת בוקר, והמצרכים נמצאים בבית, ומוכנים לקראת האוכל. איזה עבודת ביטחון יש לנו במקרה זה? לכאורה, להשיג את המבוקש, קל מאוד, בטוח. אך רבנו יונה מלמד
שמצוות הביטחון היא בכל הפרטים, קטן כגדול. הכל מאת השם יתברך. לא רק הדברים הגורליים, אלא גם הדברים הפשוטים, היומיומיים. אתה לוקח עכשיו את האשל, אתה בא לאכול, פג תוקף. זה הכל בהשגחה. אז אין אשל. חשבת שיש, ראית שיש, אבל לא ראית את הפג תוקף. כל דבר זה בהשגחה, גם בפרטים. אין הבדל בין דברים גדולים לקטנים. בכל דרכיך דעהו. בכל מצב צריך להתפלל ולבטוח בשם. וכאשר אדם עושה מעשה, אפילו לקנות מחברת, צריך להתחזק בתפילה ולפנות לשם ולהתעלות במדרגת הביטחון. יש אחד אני מכיר אותו לקח מברגה לתיקון. החזירו לו את המברגה מתוקנת כביכול. התחילו לעבוד, לא עובדת. החזיר אותה בחזרה עוד פעם, שכח אותה חודשים. אמרו לו תחזיר אותה עוד פעם, זה עדיין מקולקלת. מה זה? מה זה? יכול להיות דבר כזה? כן. אדם צריך לבטוח בשם ולהתפלל על כל דבר, גם הדברים הקטנים. אדם רוצה ללכת לאיזשהו מקום, פתאום נהיה לו עיכוב. יש אנשים שיש להם קבוע עיכובים, כל מיני עיכובים בלי הפסקה. והם לא מתפללים שלא יהיה עיכובים, אולי הם מתפללים שיהיה עיכובים. למה נהיה עיכוב? הוא לא התפלל. אם היה מתפלל על כל דבר, שהשם יצליח אותו, שהכל ילך חלק כמו שהוא מתכנן, כמו שהוא רוצה. כמה דברים בדרך שהאדם רוצה לעשות לא יוצא בדיוק, או לא בזמן, או יש עיכובים. למה זה? למה זה? כי אם היינו מתפללים על כל דבר לפני ולפני, הדברים אפילו הקטנים והפשוטים, אז היה לנו כלי לקבל. שמענו את זה עכשיו, כלי לקבל. יש דברים מוכנים לך והכל, אבל אין כלי, כי אתה לא בוטח. אתה חושב שבכוחך אתה הולך לחנות ותמצא את מה שאתה רוצה. ואתה בא ואומר, בדיוק נגמר. צריך ללכת לחנות אחרת. ואחר כך לפה, ולצלצל זה, ולחפש פה, ולחפש שם, ועובר חצי יום מחיפושים. אם היית מתפלל מההתחלה, סביר שהפעולה הזאת כבר הייתה מזומנת, רק צריך כלי לקבל. לא היה לך את הכלי, לא תקבל. תתחילו להתרגל. להתפלל על כל דבר לפני שעושים. שנגיע הביתה לשלום, שנגיע מהר, שלא יהיה עיכובים, שלא יהיה ככה. ואחר כך כשעולים במדרגות, שיהיה מעלית, שלא תתקע, שלא תתקע, שלא זה וכו'. על כל דבר. שלא נשכח להגיד מזמור לתודה ונשים צדקה שמצאנו שלא נפקד איש ממנו בתוך הבית, בכל בני הבית, בחיים, בבריאים, והכל בסדר. אתם רואים שיש אנשים הגיעו הביתה או לא הגיעו הביתה, וכל מיני דברים שקרו באחרונה. על הכל צריך להתפלל, ולקוות ולבטוח בשם. ואם בן אדם עושה ככה, מן הסתם, שיש כלי לקבל, אז מקבלים את מה שמוכן. מה שלא מוכן לא יעזור. יש גזירות שהשם אומר, אתה לא תקבל את הדבר הזה, או לא תקבל היום, או לא תקבל בכלל. אבל מה שמוכן אתה תקבל. אבל צריך כלי לקבל. והכלי זה הביטחון והתפילה לשם שהכל ילך חלק. טוב ישר השם. על כן יורה חטאים בדרך. השם רוצה להיטיב.
הוא החשיב את זה לאברהם אבינו צדקה. שהוא הכין את הכלי והאמין בשם. יופי, אתה מאמין? אם אתה מאמין, אני אתן לך. השם מבסוט, שמח. כן. נתן לי אפשרות לתת לו, אני רוצה לתת. אבל איפה הכלי? אתם זוכרים את המעשה שלמדנו עם היהודי שהגיע אליו הבעל שם טוב הביתה, ואכל לו את כל האוכל עם כל החבר'ה שהביא איתו במשך 5 ימים, ואז הוא בכה, לא נשאר אוכל לילדים, וזה ופה ושם. ובסוף הוא גילה לו שהוא היה אצלו בבית, וזה, אמר לו, אתה תדע עוד כמה ימים למה הייתי אצלך. ואז בא אליו השכן הגוי וזה, ואמר לו, יש לי זה, תן לי לגור אצלך ואני אביא לך אוצר גדול שיש לי. ובסוף הוא מת והשאיר לו את האוצר, הוא נהיה עשיר. אז אחר כך הוא הגיע אחרי שנים לבעל שם טוב, אז הבעל שם טוב אומר לו, אתה יודע למה הייתי אצלך ואכלתי לך את כל האוכל עם כל החבר'ה? אתה יודע למה? שתתפלל. האוצר הזה היה מוכן לך הרבה שנים כבר, אבל אתה אף פעם לא ביקשת. אף פעם לא ביקשת. כשגמרנו לך את כל האוכל ולא נשאר לך כלום, פנית לשם שיושיע, למה הילדים שלי יהיו רעבים? תעזור לי, תן לי. זה היה מוכן לך. עכשיו שאתה פנית לשם וקיבית לשם ובטחת רק בשם, הכנת את הכלי לקבל את מה שמגיע לך וקיבלת. זה מה שעשיתי אצלך. באתי בשביל לרוקן לך את הכל, שלא תהיה לך ברירה אלא להתפלל. אבל אתה הסתפקת במועט, לא ביקשת. כשמבקשים, אפשר שהדברים מוכנים, רק צריך לבקש כמו שצריך. והאמין בשם, ויחשבנו צדקה. הרי אני מכוון לקיים מצוות חכמים. רבי חנניה בר גשי אומר, עושה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל לפי כוח, ירבנו תורה ומסורת שנאמר. הרי אני מכוון.